אנחנו נמצאים 22 שעות לפני יום הדין. בעוד 22 שעות תפילת הערבית הראשונה של שנת תש"ע הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. וביום שבת קודש, בבוקרו של יום, נתייצב כולנו לדין. ביום ראש השנה עיקר התפילות שלנו מבוססות על עניין המלאכת הקדוש ברוך הוא בעולם. זה בעצם שחזור למה שהיה לפני 5,770 שנה. כתוב בפרקי דרבי אליעזר, ביום השישי לבריאה, היה יום שישי בשבוע. בחז"ל מצוין בדיוק איך נעשה השעות ביום, מה היה בשעה הראשונה, מה היה בשעה השנייה, מה בשעה השלישית. במהלך היממה, במהלך היום, הקדוש ברוך הוא נפח נשמה באדם הראשון, והאדם הראשון נעמד על רגליו. הוא נעמד על רגליו והסתכל כלפי מעלה ומטה, והייתה קומתו מסוף העולם ועד סופו, וראה את כל הבריות שברא הקדוש ברוך הוא בעולם, התחיל מפאר לשם בוראו, ואמר את הפסוק הבא: מה רבו מעשיך השם. אלה ארבעת המילים הראשונות שאמר אדם הראשון. הוא נעמד על רגליו, אומרים חז"ל בפרקת רבי אליעזר, והיה תוארו בדמות אלוקים. אני לא יודע מה פירוש הדבר, אין לי מושג מה זה דמות אלוקים. הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ולא ישיגו משיגי הגוף, ואין לו שום דמיון כלל. אבל חז"ל אומרים שהיה התואר שלו בדמות אלוקים. ישנה גמרא במסכת בבא בתרא, שהגמרא מספרת שם שרבי בנה הלך לציין מערות קבורה. הוא פתח את המערה של אברהם אבינו, את המערה של יצחק, את המערה של יעקב. הוא מגיע למערה של אדם הראשון, יוצאת בת קול ואומרת לו: רבי בנה, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. שואלת הגמרא: מה זה, על מי זה נאמר? מי זה הדמות דיוקני הסתכלת? אומרת הגמרא: זה שופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון. היופי של יעקב היה מעין היופי של אדם הראשון, אז את יעקב הוא ראה, בדמות דיוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. אומר רבי בנה: כשפתחתי את מערת הקבורה, עוד לפני שיצא הבת קול, שמעתי, סליחה, ראיתי את עקב רגלו של אדם הראשון, ועקבו כגלגל חמה. האור שיצא ממנו כגלגל חמה, רק כדי שנבין איך היה נראה האדם הראשון ביומו הראשון, לפני החטא, כשקומתו משמיים ועד ארץ, לפני שהקטין את קומתו למאה האמה, ביום הראשון לבריאה, לאחר מותו של אדם הראשון, לאחר 930 שנות חיים, עקבו כגלגל חמה. שנבין קצת מושגים, אם מישהו מסוגל להסתכל על גלגל חמה, שיסתכל על השמש, אם הוא מסוגל להסתכל על השמש, זה העקב, החלק הכי ירוד אצל אדם הראשון. זה האדם הראשון שחז"ל אומרים שתוארו, תוארו כדמות אלוקים. ראו אותו כל הבריות ונתייראו ממנו, כסבורים היו שהוא בוראם, ובאו כולם להשתחוות לו. אמר להם אדם הראשון: באתם להשתחוות לי? בואו אני ואתם נלך ונלביש גאות ועוז ונמליך עלינו את מי שבראנו, לפי שהעם ממליכים את המלך ואין המלך ממליך את עצמו, אם אין העם ממליכים אותו. הלך אדם לעצמו והמליך אותו ראשון וכל הבריות אחריו, ואמר את הפסוק שנאמר בעזרת השם בשבת קודש בסדר המלכויות: השם מלך גאות לבש. זה המזמור שאנחנו אומרים אותו ביום שישי בשבת. היום יום שישי בשבת, השם מלך, כי זה המזמור שאמר אותו אדם הראשון
מיד כשהוא נברא. בתפילות ראש השנה אנחנו לא מאזכרים שום בקשות פרטיות, אין בקשות פרטיות. אני מדבר על תפילת היחיד, כי בתפילה בחזרה יש אבינו מלכנו, אבל בתפילות היחיד אין בקשות פרטיות. כל הבקשות כולם הם על מלכות שמיים. מלוך על כל העולם כולו בכבודך, ויעתיו כל לעובדך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור. כל הבקשות הם ממלכת הקדוש ברוך הוא. והנה באופן חריג, למרות שנאמר בהלכה בגמרא במסכת ברכות דף ל"ד, אסור לו לאדם לשאול צרכיו לא בגימל ראשונות ולא בגימל אחרונות. זאת ההלכה, ולכן בגימל ראשונות וגימל אחרונות אין בקשות. באו הגאונים ותקנו לנו לומר ארבע בקשות בראש השנה, שניים בראשונות ושניים באחרונות. כותבנו לחיים בקשה מספר אחת, הוא כתוב לחיים טובים, זה מי חמוך אב הרחמים, זה בגימל ראשונות, הוא כתוב לחיים טובים, ובספר החיים בבקשות אחרונות. כותב רבנו תם, כותב הרך, שהבקשות האלה אינם בקשות פרטיות. מה שהגמרא אמרה, לא לבקש בקשות, זה בקשות פרטיות. אלה לא בקשות פרטיות, אלה בקשות כלליות. כי אנחנו מבקשים, זוכרנו, כותבנו לחיים, זוכרנו לחיים, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך, זו בקשה של ציבור, זה לא בקשה פרטית, ועל זה לא אסרו. סדר הבקשה נעשה בסדר עולה. בהתחלה מבקשים מינימום שבמינימום, מבקשים מהקדוש ברוך הוא רק תן לנו חיים. לאחר שהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו חיים, הבקשה הבאה מגיעה. מחמוך אב הרחמים זוכר יצוריו לחיים ברחמים, תן לי קצת חיים, אבל לא התכוונתי חיים, ברחמים. לאחר מכן מגיע בקשה בסדר עוד יותר עולה, הבקשה הוא כתוב לחיים טובים. הצד הרביעי זה כבר בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה וכו', נזכר ונכתב. דיברנו על כך לפני כמה זמן, הטור מביא את זה להלכה בתו קוף פי ב'. כותב הטור שהסדר של הבקשה, כך הסדר, מתחילים במינימום, ולאחר שאתה מקבל את המינימום אתה יכול לבקש יותר. והנה, בבקשה הראשונה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיכתוב אותנו בספר החיים. למה? למענך או למענך אלוקים חיים. לא בגלל שאנחנו חפצי חיים. כותבנו בספר החיים למענך. מה זאת אומרת למענך? למה למענך? אנחנו לא חפצי החיים אנחנו? אנחנו לא מעוניינים בחיים, צריכים לומר רק למענך? שאלה מספר 2, שנוגעת רק לציבור בני עדות אשכנז, כתוב ברמו, כך אנחנו נוהגים, שאומרים החל מראש חודש אלול ועד הושנה רבה, אומרים את המזמור לדוד השם מורי ואישי. בני עדות המזרח אומרים את זה כל השנה כולה, חלק אומרים את זה בשחרית, חלק אומרים את זה בערבית, כל אחד ואחד במנהגו. בני עדות אשכנז אומרים את זה פעמיים ביום, שחרית וערבית או שחרית ומנחה, החל מראש חודש אלול ועד הושנה רבה. כותבים המפרשים למה? כל האומר מזמור כ"ז לדוד השם מורי ואישי מראש חודש אלול עד אחר שמחת תורה. כן, בסדר. הושנה רבה זה עד שמחת תורה, בשמחת תורה עצמה לא אומרים את זה כבר. אומרים את המזמור הזה לדוד השם מורי ואישי מראש חודש אלול עד שמחת תורה, ערב הבוקר, דבר יום ביומו, והוא מובטח שיוציא שנותיו בטוב ויערב לו, ואפילו גזרה רעה כתובה על האדם מן השמיים יכול לבטל. הוא מעביר מעליו כל המקטרגים והסתנים ומראי תריסין, ומבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות, ויוצא בדימוס, זכאים בדין, ועל ידי זה יכניע כל המקטרגים. למה? כי מראש חודש אלול נפתחו י"ג מקורות בשמיים, מי"ג מיכלין דרחמי, והם מתגלים ומאירים למטה, ולכך יש בו י"ג שמות הוויה.
במזמור הזה מופיע 13 פעמים שם השם, שם הוויה, וזה הכוח שיש במזמור הזה. בספר על הלכות ראש השנה יש פירוש שנקרא אלף למטה. על הספר מטה אפרים יש לו פירוש אלף למטה. הוא כותב שהשורש למנהג הזה מופיע במדרש שוחר טוב ותהילים. לדוד השם אורי זה ראש השנה, ואישי זה יום הכיפורים, כי יצפנני בסוכות זה חג הסוכות. וזאת הסיבה שאומרים את זה בימים אלו. לכאורה, על פי הביור הזה של האלף למטה, היו צריכים להגיד את המזמור הזה לראשונה רק מחר בלילה. כי אם אורי זה ראש השנה ואישי זה יום הכיפורים, היו צריכים להגיד את זה במשך 21 יום. למה מתחילים מראש חודש? האלף למטה לא אומר תירוץ, אבל בספר שער המלך הוא אומר סיבה. כי הפסוק האחרון, ולדוד השם אורי ואישי, כתוב, לולא האמנתי לראות בטוב השם, לולא אותיות אלול. הוא מצא רמז לאמירת הפסוק הזה כבר, המזמור הזה מראש חודש אלול. אנחנו בעזר השם, לקראת סיום השיעור בסייעתא דשמיא, נראה שהמזמור הזה לדוד השם אורי ואישי זו ההכנה שלנו לקראת ראש השנה. בילקוט שמעוני בספר תהילים מזמור קב אומר דוד המלך, פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. אמר רבי יצחק, כלפי דורות אמרו שאין להם לא כהן ולא נביא ולא בית המקדש שיכפר, אלא התפילה שנשארה להם. לאיזה תפילה מדובר? שמתפללים אותה בראש השנה ויום הכיפורים. אמר דוד, פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. ריבונו של עולם, אל תבזה את התפילה שמתפללים לפניך בראש השנה ויום הכיפורים. ומה עם התפילות של כל השבוע? ומה עם התפילות של שבת ושל פסח ושל שבועות? על זה הוא לא מבקש. הוא מבקש בקשה אחת, אל תבזה את התפילה של ראש השנה ויום הכיפורים. מה מיוחד בתפילה הזאת? ולא בזה את תפילתם. לאחר סדרת השאלות נציג עוד יסוד אחד, וממנו בחד השם נוכל לגעת לעיצומו של יום לראש השנה. אנחנו היום יש לנו שני ימי ראש השנה, ובשני ימי ראש השנה אנחנו קוראים בתורה, ביום הראשון והשם פקד את שרה כאשר אמר, וביום השני אנחנו קוראים ויהי אחר הדברים האלה עקדת יצחק. מקור הדברים, גמרא במסכת מגילה, דף למד א' עמוד ב'. למה אנחנו קוראים את עקדת יצחק ופקידת יצחק? לכאורה דברים מאוד פשוטים, אני רק אומר ממש דברים פשוטים, כי כל עבודת ראש השנה מבוסס על יצחק אבינו. עקדת יצחק לזרוע היום ברחמים תזכור, אנחנו מבקשים בסדר הזיכרונות. אנחנו תוקים בשופר של איל, אומר הקדוש ברוך הוא תיקו לפוני בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברום. והנה העיל אחר נאחז בסבך בקרניו, אומרים חז"ל במדרש, רש"י מביא את הדברים. אמר הקדוש ברוך הוא לאברום אבינו, כמו שהעיל הסתבך בקרניים שלו, כך עתידים ישראל להסתבך בעוונותיהם, מתפללים לפניי בראש השנה ונושעים. כל האבוידה של ראש השונה סביב העקדה. דרך אגב, יש דעות במפורשים שהעקדה הייתה בראש השנה. מעשה העקידה היה בראש השנה, ולכן כל העבודה של ראש השנה מסביב לכך. עד כאן הדברים פשוטים. אנחנו רוצים לגשת להפטרה של ראש השנה. בהפטרה של ראש השנה ישנם שני הפטרות. הפטרה הראשונה, לידתו של שמואל, לידתה של חנה. ההפטרה השנייה, פסוקים בספר ירמיהו. מה הקשר? הפסוקים בספר ירמיהו מובא פסוק שאנחנו מאזכרים אותו בתפילה בסדר הזיכרונות, וזו ההפטרה שמופיעה ביום השני. אנחנו קוראים את ההפטרה הזאת, יש שם את הפסוק, כך היא מסתיימת. הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור אזכרנו, על כן המו מאי לו, רחם הרחמנו נאום השם. אז אנחנו מאזכרים כאן פסוק שקשור, הוא קשור לעניין הזה של תפילת ראש השנה. מה קשור הלידה של שמואל לראש השנה? לכאורה זה לא קשור, אלא מה?
יש את העניין של ההפטרה מעין הפרשה. והיות והפרשה עוסקת בפקידתה של שרה ובלידתו של יצחק, עוסקת ההפטרה בפקידתה של חנה ובלידתו של שמואל. זה מעין הפרשה. אבל מונח כאן יסוד נוסף. הגמרא במסכת ברכות שואלת, מה פתאום אנחנו בתפילת ראש השנה אומרים 9 ברכות בתפילת המוסף? אומרת הגמרא, בגלל שחנה התפללה לקדוש ברוך הוא. כתוב, ותתפלל חנה, הזכירה 9 פעמים שם השם. ויות והזכירה 9 פעמים שם השם, לכן בתפילת המוסף ישנן 9 ברכות. 3 ראשונות, 3 אחרונות, זיכרונות, מלכויות ושופרות. אלה הברכות שיש. יוצא שכל הלימוד של עבודת ראש השנה נלמד מההודעה, נוסח ההודעה של חנה. כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. טוב, אז יש לנו כאן מקור נוסף. באים המפרשים, וכך מופיע במשנה ברורה, בסימן תו קוף פי דלת, שהסיבה שאנחנו קוראים את ההפטרה של חנה בראש השנה, בגלל שבגמרא במסכת ראש השנה, בדף י' עמוד ב', אומרת הגמרא כך, שרה, רחל וחנה נפקדו בראש השנה. מה פירוש הדבר נפקדו בראש השנה? אין לי דבר ברור בזה. כי לא שייך לומר שנפקדו בראש השנה שהקדוש ברוך הוא גזר שהן תכנסנה להיריון בראש השנה. פירוש הדבר, כי כולם נפקדים בראש השנה. מי לא נפקד כיום הזה? כל אישה שנכנסת להיריון זה נכנס בראש השנה. כך אנחנו אומרים בתפילתו של רבי אמנון ממגנצה. כמה יעברון וכמה יבראון. כל אחד שנברא הוא נברא בראש השנה. מי שנברא זה נפקד בראש השנה. ודאי שהדברים לא כפשוטם, וחיפשתי הרבה אנשים מקורות לחפש מה מונח בזה. כל אחד עונה בשיטתו. ראיתי בספר זאב ויטרף שהוא אומר שכולם נפקדים בדרך הטבע, הפקידה שלהם הייתה למעלה מגדר הטבע, לכן מופיע שם השם י' כ' ו' כ' בשם ההוויה ולא בשם אדנות, בשם אלוקים, כי אלוקים זה גימטריה הטבע, ושם ההוויה זה מעל הטבע, זה היה פקידה למעלה מגדר הטבע, כך הוא כותב השלושתם. ראיתי במקום אחר שהוא אומר ששלושתם לא היה להם רחם. זה לא נכון, על כמה שאני יודע לא מצאתי לזה מקור. רק אחת מהם לא היה לה בית רחם, זו שרה אימנו. זה מה שמצאתי, אבל ראיתי מישהו שאומר תירוץ כזה. מצאתי תירוץ נוסף, וזה דווקא רעיון שמצא חן בעיניי. אחד כותב ששלושתן נפקדו בזכות שהם לקחו אישה נוספת. שרה אימנו נפקדה אחרי שהיא לקחה את הגר. רחל אימנו אמרה ליעקב אבינו לקחת את שפחתה לאישה, וחנה לקחה את פנינה. שלושתם נפקדו בראש השנה שהם הכניסו צרותן לביתן. כך ראיתי מישהו שאומר תירוץ, מצחם בעיניי הרעיון הזה. בכל אופן, אין לי דבר ברור, מה פירוש דבר שלושתם נפקדו בראש השנה. אנחנו בראש השנה נקרא את ההפטרה של חנה, ועל ההפטרה הזאת אני רוצה לעמוד בעזרת השם. בהפטרה הזאת תמונה עבודת ראש השנה. למי שיודע מה כתוב בהפטרה הזאת, רבותיי, זאת ההפטרה, שני ההפטרות האלה גם יחד. ההפטרה הראשונה מדברת על חנה, הקריאת התורה ביום הראשון מדבר על שרה, והפטרה ביום השני מדבר על רחל. כה אמר השם, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה מענה להינחם. זאת אומרת שההפטרה הזאת באה כיוון שרחל נפקדה בראש השנה. אז יש לנו שרה, יש לנו רחל ויש לנו חנה. רבותיי, תרשו לי ללמוד 6 פסוקים בנביא, ומכאן בסייעתא דשמיא נגיע לעבודת ראש השנה, שאם זכינו בזה, זכינו באוצרות נצחיים. ויהי איש אחד מן הרמתיים צופים, מהר אפרים ושמו אלקנה. חז"ל אומרים דבר נורא שכתוב במדרש אגדת בראשית. חז"ל משווים בין אברהם אבינו לבין אלקנה. יש מכנה משותף בין שניהם, אברהם אבינו עם אלקנה. אומרים חז"ל, אדם אחד מאלף מצאתי, זה אברהם,
כמו שאברהם היה האדם הגדול בענקים, כך אלקנה נמצא צדיק יחיד בכל הדור. וכל מעשה של אלקנה דומים לאברהם. איך? אצל אברהם נקרא איש, וכתיב אתה השב אשת האיש. אלקנה כתיב בו והיא האיש. אברהם נקרא נביא שנאמר כי נביא הוא. אלקנה נקרא נביא שנאמר ויבוא איש האלוקים אל אלי, וזה אלקנה. אברהם מקנה לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ, וכתיב ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ. אלקנה יקנה הקדוש ברוך הוא שמיים וארץ, שנאמר ושמו אלקנה, שהקנה לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. אברהם נקרא אחד, וכתיב אחד היה אברהם, ואלקנה נקרא אחד, וכתיב והיה איש אחד. עד כאן דברי חז"ל במדרש אגדת בראשית. מה ההשוואה הזאת בין אברהם לבין אלקנה? כדי להבין מה כתוב כאן צריכים להקדים קטע במדרש. הפסוק הבא שמדבר על גבי אלקנה, ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולסבוח להשם צבקות בשילו. כתוב במדרש, וילקו שימויני באות עין זין. צריך להבין על מה המדרש מדבר, רק נקדים לו הקדמה. בגמרא במסכת סנהדרין כתוב שבזמנו של אלקנה, כשהיה משכן שילו, אנשים היו הולכים לעבוד לפסל מיכה. אומרת הגמרא שהאשן שיצא מבית התפלה של פסל מיכה היה מתערב עם אשן הקורבנות של משכן שילו. אנשים הזניחו את משכן שילו, וזאת הייתה צביעה גדולה על עם ישראל. מה עשה אלקנה? הוא לקח לעצמו מפעל חיים ללכת ולשכנע את עם ישראל לעלות למשכן שילו. אומר המדרש, אלקנה, אשתו, בניו, אחיותיו וכל קרוביו היה מעלה עמו, ובאים ולנים ברחובה של עיר, והייתה המדינה מרגשת, והיו שואלים אותם, אלקנה, להיכן תלכו? אומרים להם, לבית השם שבשילו, שמשם תצא תורה ומצוות. ולמה לא תבואו איתנו, נלך ביחד? מיד עיניהם היו משגרות דמעות ואומרים להם, נלך עמכם. ואומרים להם, הן. לשנה אחת 5 בתים, הצטרפו 5 אנשים. לשנה אחרת 10 בתים, עד שהעלה את כולם למשכן שילו. ובדרך שהיה עולה בשנה זו, לא היה עולה בשנה זו. כל מקום הלך, כל שנה הלך למסלול אחר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, דברי מדרש, אתה הכרעת את ישראל לכף זכות, וחינכתם במצוות, וזכו רבים על ידך. אני אוציא ממך בן שיכריע את ישראל לכף זכות ויחנך אותם במצוות, הלמדת שבשכר אלקנה שמואל. עד כאן דברי המדרש. אומר הבאר משה מאוז'רו, ישנה גמרא במסכת סוטה בדף ממתת עמוד ב' על פסוק שמופיע בשיר השירים, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב. שואלת הגמרא, על מה נאמר הפסוק הזה? אומרת הגמרא, מה יפו פעמותיהם של ישראל בשעה שעולים לרגל. מה זה בת נדיב? אומרים חז"ל, ביתו של אברהם אבינו שנקרא נדיב. מה שייך אברהם אבינו לעלייה לרגל? אומר הבאר משה מאוז'רוב, אברהם אבינו היה הראשון שעלה להר המוריה לרגל. מתי? כשהוא לקח את יצחק אבינו לעקוד אותו בראש השנה. בדיוק מה שעשה אברהם אבינו, כשהוא עלה להר המוריה לעקוד את יצחק בנו, הוא יצא 3 ימים לפני ראש השנה, הוא עקד אותו בראש השנה, אותו דבר עשה אלקנה, זו הפעולה של אלקנה. אלקנה חינך את כולם לעלות לרגל. זוהי ההשוואה שעושים חז"ל בין אברהם לבין אלקנה. אומר הנביא, ולאלקנה שתי נשים, שם אחת חנה ושם השנית פנינה. אומרים חז"ל, לא כתוב שם האחת חנה ושם השני פנינה, כתוב שם אחת. הייתה לו רק אישה אחת חנה, בשלב מאוחר יותר הגיעה פנינה. מתי זה קרה? אומרים חז"ל במדרש בילקוט שמעוני, 10 שנים היו נשואים חנה ואלקנה, וכשהיא לא זכתה להיפקד היא אמרה לו, כולם מי שלא זוכה להיפקד מכניסים אישה נוספת וזה יהיה סגולה, כך גם אתה אישה נוספת, אולי בזכות זה גם אני אפקד. הוא לקח את פנינה, אישה הייתה אישה צדקנית גדולה, ולאחר שהוא לקח את פנינה הוא היה נשוי עם פנינה 9.5 שנים,
ולאחר 9.5 שנים ילדה פנינה 10 ילדים. ב9.5 שנים היו לפנינה 10 ילדים. חנה ממתינה כבר 19.5 שנים להיפקד. היא ממתינה להיפקד, ואלקנה יש לו מנהג. מה המנהג? הוא עולה לרגל לא רק 3 פעמים בשנה, וזה פסח, שבועות, סוכות. אומר התנא דבליהו, הוא קיבל על עצמו בנדבה לעלות 4 פעמים לרגל. מה הפעם הרביעית? ראש השנה. ויהי היום, אמרנו בשבוע שעבר, איפה שכתוב היום זה ראש השנה. ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, היום זה ראש השנה. ויהי היום זה ראש השנה, ויזבח אלקנה ונתן לפנינה אשתו ולכל בניה ובנותיה מנות, ולחנה ייתן מנה אחת אפיים, כי את חנה אהב והשם סגר החמה. לחנה הוא נתן מנה כפולה בראש השנה. למה? היא אישה שבורה, לא זכתה להיפקד, אז הוא נותן לה מנה כפולה. כתוב כאן בפסוק, וכי עשת צרתה גם כעס בעבור הרימה, כי סגר השם בעד רחמה. אומרים חז"ל במדרש ילקוט שמעוני, מה פירוש הדבר? וכי עשת צרתה גם כעס בעבור הרימה. כתוב במדרשי חז"ל וילקוט שמעוני, במדרש אגדת בראשית, אומרים חז"ל, היא הייתה מכעיסה אותה בכוונה תחילה, מתוך ידיעה שהיא רוצה שהיא תבכה. למה? אומרים חז"ל, בת קול הייתה מפוצצת בעולם ואומרת, עתיד להיוולד ילד אחד ששמואל שמו, הילד הזה יהיה צדיק גדול. כך הייתה בת קול מפוצצת ואומרת, לשון המדרש. וכל ילד שנולד היו האימהות קוראים לו שמואל. חשבו, אולי זה ממנו תבוא הישועה. שמואל, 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 כולם קראו להם שמואל. שנולד השמואל הזה אצל חנה, כולם ידעו שזה השמואל שחיכו לו. ידעה פנינה שכדי להביא לעולם ילד כמו שמואל, צריכים למלות כוס של דמעות. ילד של קנקרה שמואל ששקול כנגד משה ואהרון, לא נולד סתם ככה בבית. הוא צריך להיוולד בבית שאנשים יודעים לבכות כדי להביא אותו לעולם. מה היא עשתה? וכי עשת צרתה גם כעס בעבור הרימה. היא הרגיזה אותה כדי שהיא תבכה בעבור הרימה. מה הייתה עושה? אומר המדרש, היה לה 10 ילדים, מ-0 עד גיל 9.5. ב9.5 שנים 10 ילדים. להלביש אותה מ-7 עד 10 ל-8, כשבאים הטנדרים צריך לעבוד מהר מאוד. היא הייתה מלבישה את הילדים וצועקת לחנה, חנה, תזדרזי, עוד מעט מגיעה הצעה של הילדים, תלבישי את הילדים שלך. לחנה אין ילדים, היא מתחילה לבכות. דמעה ועוד דמעה ועוד דמעה. דיברנו בשבוע שעבר שהקדוש ברוך הוא סופר את היבבות והדמעות של אמא של סיסרא. הדמעות של חנה נספרות, הכוס מתחיל להתמלא. היא הולכת לקנות בגדים. היא הולכת לקנות בדים לילדים שלה, אומרת לה פנינה לאלחנה. אני הולכת לקנות לילדים בקידישיק לראש השנה, את רוצה אולי אני אקנה לך גם כן איזה סט, שיהיה לך גם כן בשביל הילדים? אין לה ילדים, והיא בוכה. יושבים בשולחן, אלקנה מחלק אוכל. פנינה יושבת לבד, אומרת, חנה יושבת לבד, אומרת פנינה לאלקנה, תעשה טובה, תן גם לילדים של חנה משהו לאכול. אין לה אף ילד ליד השולחן, והיא מתחילה לבכות. והכוס מתמלא ומתמלא ומתמלא ומגיע לשיא. וכשמגיע לשיא, אז נולד שמואל. וכי עשת צרתה גם כעס בעבור הרימה כדי שיתערים בקולה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא לחנה, חנה, התרעמת בקולך, מלשון רעם, חייך, שאחרי כל רעם יורד גשם. עלינו לדעת, כתוב כאן יסוד נפלא, אדם בוכה שידע, אין דמעות שהולכות בחינם. אחרי כל רעם שמרימים בקול, יורד גשם. רבותיי, כתוב בחז"ל, אף על פי שהגמרא במסכת סנהדרין דף ט"ז אומרת,
שפנינה לשם שמיים התכוונה, אף על פי שזה מה שכתוב בחז"ל. אומרים חז"ל על הפסוק, עד עקרה ילדה שיבה ורבת בנים אומללה. אומרים חז"ל, איך יכול להיות שכתוב עד עקרה ילדה שיבה? הרי לחנה לא היו שבעה ילדים, כתוב בחז"ל שנולדו לה חמישה, כמדומני שלושה בנים ושתי בנות, כך כתוב. אז איך יכול להיות שכתוב עד עקרה ילדה שבעה? כתוב במדרש, נקרא אותו אולי בפנים, אומר המדרש, עד עקרה ילדה שבעה, אומר המדרש ביאלקו שימויני בספר שמואל, רבונו נאמרי, חמישה ילדים ילדה חנה, ובכל פעם שנפקדה חנה, הייתה חנה יולדת בן, ופנינה קוברת שניים. אלקנה מברך שהחיונו אותוי ועמייתי ביחד עם דיון או אמס. כל יום, כל פעם שנולד לחנה בן, מתו לפנינה שניים, לא רק לפנינה, זה גם ילדים שלו. היא הולידה אחד, היא קברה שניים, היא לא העלתה בדעתה, שהעונש שהיא מקבלת, היא מקבלת על זה שהיא פגעה בחנה. למה היא לא עלתה בדעתה? כיוון שחז"ל אומרים שפנינה התכוונה לשם שמיים. אז איך יכול בן אדם שהתכוון לשם שמיים עוד לקבל עונש? היא לא עלתה בדעתה בכלל שמי שעושה לשם שמיים מקבל עונש. אומרים חז"ל, ילדה חנה את הילד השני, כבר ארבע ילדים אין לפנינה, שלישי כבר שש, רביעי כבר שמונה, נותרו לה שני ילדים. כיוון שנתעברה חנה בן חמישי, נתיירה שמא תקבור בניה שנשתיירו, הלכה וביקשה מן חנה, בבקשה ממך, נעניתי לך, יודעת אני שחטאתי לך, ותרי לי, כדי שיחיו בניי. באותה שעה נתפללה חנה לפני הקדוש ברוך הוא עליהם, וחיו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שהיו ראויים גם אלו למות. הואיל ונתפללת עליהם, על שמך אני קורא אותם, שנאמר עד עקרה ילדה שבעה. איזה שבעה? ילדה רק חמישה? גם השניים הנוספים נזקפים לזכותה. דברי מדרש. רבותיי, יש לנו כאן נקודה מספר אחת לראש השנה. אדם בא לראש השנה, זה הראשון לעשרת ימי תשובה. זה הראשון לעשרת ימי תשובה. כתוב בחז"ל על עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר. על עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. התכוונה לשם שמיים, אומר הגאון מווילנה, מובא במהר"ל דיסקין, פסוק שמופיע בפרשת משפטים. כל אלמנה ויתום לא תענון, אומרת התורה, כי אם ענו תענה אותו, אם צעוק אצעק אלי, שמוע אשמע צעקתו, ואז, והרגתי אתכם, והיו נשיכם אלמנות, ובניכם יתומים. אומר רש"י במקום, זה לאו דווקא אלמנה ויתום, רק דיברה התורה בלשון בני אדם, כי אותם אוהב להתעלל בהם. אומר הגויים מווילנה, כתוב בפסוק, אם ענו תענה אותו, אם צעוק יצעק אלי, ומה יקרה אם הוא לא יצעק? הוא לא יצעק. תעשה לו צרות והוא לא יצעק, הוא חזק, הוא אדם כמו ברזל, אז הוא לא יקבל עונש, זה תלוי רק אם הוא יצעק או לא. אומר הגויים, כל הפסוק הזה מדבר על חנה. למה? מה עשתה לפנינה? אם ענו תענה אותו, למה? כדי שצעוק יצעק אליי. כל המטרה של פנינה שהתעללה בחנה, למה זה? המטרה הייתה כדי שיצעק. אומר הקדוש ברוך הוא, גם מטרה כזאת, אם אתה פוגע בחבר לשם שמיים, אין מושג של עבירה לשמו לשם שמיים בבין אדם לחברו. אין דבר כזה. אם צעוק יצעק אליי, אם כל המטרה שלך כדי שהוא יצעק, גם בזה נאמר, והיו נשיכם אלמנות ובניכם יתומים. עונש מוות יש על מי שפוגע בבין אדם לחברו. כך אומר הגאון מווילנה. אם אלה הם פני הדברים, רבותיי, נוכל בעזרת השם להבין מה ההפטרה שבאה למחרת. למחרת היום אנחנו קוראים את ההפטרה על רחל אמנו. מה רחל אמנו? באים חז"ל ביום הראשון ומביאים לך את העונש שמי שפוגע בחבר,
באים חזל ואומרים, ביום השני נקרא על רחל אמנו. מה עשתה רחל? אומר לה הקדוש ברוך הוא, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. מה קרה? אומרים חזל, תפתחו בפסיכה לאיכו, תראו מה כתוב על רחל. רחל אמנו יעקב אבינו עובד 7 שנים עובד בשבילה. מגיע יום החתונה, היא שומעת בבית שמודדים שמחת שמלת קלה, לא בשבילה, ללאה מודדים שמלת קלה. היא לא אמורה להיכנס הלילה לחופה. היא אומרת ליעקב, תשמע, אבא שלי קוראים לו לבן, אבל חוץ מהשם שלו הכל אצלו שחור. שקרן מארץ השקרנים. שום דבר אצלו לא לבן, הכל הוא עושה בשחור. תדע לך, הוא הולך להחליף אותי בחתונה, אני לא אהיה תחת לחופה. יש להם תוכנית מסודרת, הם הולכים לעשות חשיכה, עלתה, אף אחד לא יראה אף אחד, אתה לא תדע אפילו אם אני תחת החופה או לא. אומר לה יעקב, יש דרך פשוטה מאוד, ניתן לך סימנים, הדי הסימנים עתידי, אני אשאל אותך, מי שידע את הסימנים, הוא יהיה, היא תהיה אשתי, פשוט מאוד, פשוט וקל. בסדר גמור. מגיע לילה חתונה, מלבישים את לאה ללכת לחופה, יודעת רחל שבלילה יבוא יעקב אבינו, ישאל אותה מה הסימנים, היא לא תדע. ואז יעקב יגיד לגברת, תלכי הביתה, לא בשבילך עבדתי 7 שנים. הולכת רחל אמנו ומגלה לה את הסימנים לפני שהיא הולכת לחופה. כתוב בחז"ל, בפסיכה לאיכו, שבשעה שנחרב הבית, בא אברום אבינו לבקש רחמים, יצחוק אבינו, ינקב אבינו, מוישה רבינו, כולם באו לבקש רחמים, הקדוש ברוך הוא לא קיבל אותם. באה רחל אמנו ואמרה, נאמר פחות או יותר את הלשון, אין לנו את הלשון בפנים. באה רחל אמנו ואמרה, ריבונו של עולם, בוא תראה, אני בשר ודם, מה עשיתי? ראיתי את אחותי שהיא הולכת לבושה ולחרפה. מסרתי לה את הסימנים כדי שלא תצא לבושה ולחרפה. ומה אני שאני בשר ודם? לא קינאתי באחותי, לא קינאתי לצרה שלי ומסרתי לה את הסימנים כדי שלא תתבייש ולא תיפגע. אתה ריבונו של עולם, ממה אתה נפגע? ממה? מאבוי דזורי אתה נפגע? אומר לו הקדוש ברוך הוא, בשבילך רחל, בשבילך אני מקבל את זה, שנאמר כי יאמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה. שני הפטרות אחת אחרי השנייה, תראה עונש של מי שפוגע בזולת, ותראה את הזכויות למי שנזהר מלפגוע באחות. שני הפטרות בראש השנה, ללמד אותנו מה זה בין אדום לחברי רוי. הולכים לראש השונה ואי בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. אי אפשר להמליך את המלך בפירוד, רק באחדות. הפטרה ראשונה מלמדת אותנו מה התוצאה של פירוד, מה התוצאה של פגיעה בחבר לשם שמיים. אין לשם שמיים בבן אדום לחברוי, אין מושג כזה. מצד שני רחל אמנו מה עשתה? היא יכלה לאבד את כל העולם הרוחני שלה אם יעקב היה אומר לה, לא רוצה להכיר אותך יותר. לקחה הימור על הכל רק כדי לא לפגוע באחותה, וזה לא פגיעה ישירה. למנוע ממנה בושה היה שווה לה הכל. כמה הזכות העצומה שאנחנו מזכירים אותה בתפילת ראש השנה. כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה. זה הסיום של סדר הזיכרונות. הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, הנכד של רוחל אמנו, מזכירים אותה בהפטרה. זהו הפטרה מול הפטרה, אחת מול השנייה, הפטרתה של חנה מול ההפטרה של רחל אמנו. נלך לפסוק הבא. אומרים חז"ל, אחרי וכי עשה תצרתה גם כעס בעבור הרימה, וכן יעשה שנה ושנה מדי עלותה בבית השם, כן תכיסנה ותבכה ולא תאכל. ויאמר לה אלקנה, חנה, למה תבכי? ולמה לא תאכלי? ולמה לא תאכלי? ולמה ירה לבבך? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. למה את כל כך שבורה? למה את בוכה? למה רע לך על הלב? אני טוב לך מעשרה בנים. במקום שתתעודד, במקום שתהיה במצב רוח, בעלה מתייחס אליה ואומר, תשמעי, אני אתן לך מה שעשרה ילדים נותנים. פתאום כתוב בפסוק, פעם ראשונה היא נכנסה לדיכאון.
והיא מרת נפש. פתאום היא קיבלה מרירות, עד עכשיו לא כתוב בשום מקום שהיא קיבלה מרירות. והיא מרת נפש, מה קרה? ותתפלל על השם, ובחות תבכה. מה קרה? בגלל שאמר לה אלקנה, אני טוב לך מעשרה ילדים, הביא אותה למשבר? אומרים חז"ל, כן. הבינה חנה שאלקנה נכנס לייאוש. אם אלקנה בא ואומר לך, אני טוב לך מעשרה ילדים, מה זה אומר? זה אומר, את לא צריכה להתפלל, די מספיק. אני מרים ידיים, מה שיתנו לך הילדים, אני אתן לך. אומרת חנה, אם ככה, אלקנה הפסיק להתפלל עליי. אם הוא בא כבר ואומר, אני טוב לך מעשרה ילדים, אין יותר תפילות עליי. והיא מרת נפש, אלקנה כבר לא רוצה להתפלל, אז מה היא עשתה? ובחות תבכה. רבותיי, יש פה עוד מסר לראש השנה. ישנם אנשים שבאים לראש השנה בטוחים נתנו לאיזה רב צדיק 180 שקל, והרב התפלל עליו בראש השנה. זה פנטסטי. כך צריך לעשות. אבל הקדוש ברוך הוא לא עשה את הצדיק חולה. הוא עשה אותך חולה. הוא עשה אותך במצוקה. הוא רוצה שהצדיק יתפלל. הוא יתפלל, א' כל זה טוב למוסדות וזה חשוב. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תבכה. ובחות תבכה והיא מרת נפש. היא תלתה כל הזמן של קנה מתפלל. ברגע של קנה אמר לה, לא מתפלל עלייך. אני טוב לך מעשרה ילדים, אני אפצה אותך. ובחות תבכה, כאן באה ישועה. כאן התחילה הישועה. כשהיא בכתה בעצמה הייתה מרת נפש. זה הביא לה את הבכי. ותידור נדר ותובר. השם צבקות. אם ראות תראה בעוני אמתך וזכרתני ולא תשכח את אמתך. וננתת לאמתך זרע אנשים ונתתיו להשם כל ימי חייו. ומורה לא יעלה על ראשו. רבותיי, זה ראש השנה. איפה ראש השנה? מה קרה ראש השנה? מה יש פה? יש כאן מרגלית נפלאה. המרגלית הזאת נמצאת בספר, בפירוש של הנציב על פרשת וייצא. בפירוש של הנציב לפרשת וייצא, אומר הנציב יסוד נפלא, מדוע חנה נכנסה למשבר. מה זה פתאום נהייתה מרת נפש ובחות תבכה? אומר הנציב, תדעו לכם, חנה, ברגע שאלקנה אמר לה, אני טוב לך מעשרה בנים, היא החליטה שאלקנה לא מבין אותה ולא יבין אותה לעולם. למה? מה אומר לה אלקנה? אני טוב לך מעשרה ילדים. מה פירוש הדבר? חנה רוצה ילדים. למה? כי כמו שכל אמא רוצה ילדים. למה אמא רוצה ילדים? אתם יודעים מה זה רחמנא ליצלן שהבית ריק? אין שם נפש חיה. ברוך השם נולד ילד, קונים לו עגלה יפה, יוצאים איתו לרחוב, וכל השכונה מסתכלת על התינוק. ואו, באף הוא דומה לסבא דוד, בפנים הוא דומה לסבתא מלכה, במצח הוא דומה לדוד ירוחם, באוזן ימין לדוד ברוך, באוזן שמאל לדוד שלמה. יודעים מיד לתת תיאורים, הוא כבר חצי שנה, ברוך השם, תשאלי, הוא כבר מניח תפילין לגיל חצי שנה. מספרים את כל המופתים עליו, הוא שם כבר לגו על הראש, הוא כבר מלבישים לו ציצית, כבר עשו לו דוד בן 3.5, ברוך השם, חגיגה גדולה, ודוד ילד טוב, ולוקחים אותו לבית הכנסת, ואבא שמח, הילד גודל ברוך השם, ואבא מלמד אותו פרקי אבות, ולוקחים אותו, וכל אחד עוצר נותן לו סוכריה, אז אבא אומר, מוישלה, תגיד לדוד פרקי אבות בעל פה. פה מתחיל מוישה, קיבל תורו מסיני המשרו לישוע, שכל הסכנים, סכנים, הוא אומר, תראה מה זה, בשנתיים וחצי אומר פרקי אבות, איזה נחת יש לאבא. אבל חד וחלילה, אם הילד דיביל, לא מביאים אותו לבית הכנסת. אומר שלמה המלך, בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. אם הוא חכם, אבא מביא אותו לבית הכנסת. אבל אם הוא כסיל, אומר, תשמרי עליו, לא צריך אותו לידי, תשמרי עליו. בן ילד עושה נחת להורים. ילד מביא נחת, לא רק שיגיד קדיש, ולא רק שיטפל בהם לעת זקנה. ילד ממלא את הבית בחיים. אומר לה אלקנה לחנה, מה את בוכה? ילדים את צריכה? מה שילדים נותנים לך, אני אתן לך. אני טוב לך מעשרה ילדים.
אותו שמחה ואושר שמקבלים 10 ילדים, אני אתן לה. אומרת חנה, אם ככה אתה מדבר, אתה לא מבין בכלל מה אני רוצה. אני לא רוצה ילד כדי לגדל אותו ולהסתובב ברבי עקיבא, שכולם יראו אותו בטיפת חלב, איך הוא עולה יפה במשקל. לא לזה אני רוצה ילדים. דע לך, אומרת לו חנה, ותידור נדר ותאמר, השם צבקות, אם ראו תראה בעוני אמתך וזכרתני, ולא תשכח את אמתך. ונתת לאמתך זרע אנשים, ונתתיו להשם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. מה כתוב כאן? אמרה לו, תשמע, רק הילד גומר לינוק, הוא רק גומר לינוק, הוא כבר לא צריך אותי, לוקחת אותו לירושלים, לא רוצה לראות אותו יותר, לא רוצה ליהנות ממנו יותר. אומרים המפרשים, כך כותב החתם סופר בדרשות. בדרך כלל אומרת הגמרא במסכת יבומש כמדומני, אומרת הגמרא שכל אמא רוצה שהילד ישמש אותה לעת זקנה, ישמש אותה לעת זקנה, יגיד עליה קדיש, ישתתף בהלוויה. אומרת חנה, ריבונו של עולם, גם מציע אני לא רוצה. ולתתיב להשם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו, הוא יהיה נזיר. ואז מה? אם הוא יהיה נזיר, גם להלוויה שלי הוא לא יבוא. כי נזיר אסור לו להתאמה למת, לכהן מותר להתאמה לשבעת הקרובים, לנזיר אסור. לא רוצה שום קשר איתו, אני רוצה להקריב את הילד שלי לקדוש ברוך הוא. זה חנה וזה ראש השנה. רבותיי, אחרי שהקדמנו את ההקדמה הזאת, נוכל בעזרת השם לעמוד על דברי מדרש. אומרים חז"ל במדרש, ונתת לאמתך זרע אנשים. שואלים חז"ל, מה זה זרע אנשים? אומרים חז"ל, זרע ששקול כשני אנשים, כנגד משה ואהרון. זרע אנשים, אומרים חז"ל במדרש ילקוט שמעוני, אנשים חכמים, אנשים נביאים, אנשים גדולים. אמרו לחנה, חנה עומדת ומבקשת מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה ילד ששקול כנגד משה ואהרון, אני רוצה ילד שיהיה נביא, אני רוצה ילד שיהיה חכם, אני רוצה ילד שיהיה גדול. אומר המדרש בילקוט שמעוני, אמרו לה, למה את שואלת חכמים ונבונים וגדולים וצדיקים? אמרה להם, לשמו של הקדוש ברוך הוא אני שואלת. ראיתי בספר ביקור אמוי שאומר רעיון נפלא. הוא אומר כך, בדרך כלל כשאדם אין לו ילדים 20 שנה, מה הוא רוצה? תן לי ילד. מעניין אותו איך זה נראה? גדול, קטן, חכם, נביא, איש, תן ילד שיהיה בעגלה, שילך, ירוץ. חנה אומרת, ריבונו שלם, תשמע את רשימת הדרישות שלי. זרע אנשים שקול כנגד משה ואהרון, אני רוצה אותו חכם, רוצה אותו נביא, רוצה אותו גדול. אמרו לה, גברת, ככה מבקשת אישה שאין לה עוד ילדים, איזה מושגים היא רשימת תנאים היא משיגה. היא רוצה אותו חכם וצדיק וגדול ושקול כנגד משה ואהרון. תגידי תודה אם ייתנו לך אחד. איזה רשימה? אמרה להם חנה, לשמי? אני צריכה בשבילי? לשמו של הקדוש ברוך הוא. אני רוצה ילד שיהיה מוקדש לקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא אני רוצה את הטוב ביותר. צדיקים ונבונים וחכמים ונביאים וכנגד משה ואהרון. אם הייתי רוצה בשבילי הייתי מסתפקת במינימום. לקדוש ברוך הוא את השיא. זה מה שאומרת חנה. רבותיי, אחרי שהבאנו את הגמרא הזאת, נוכל בעזרת השם ללכת לעבודת ראש השנה ולהבין מה מונח כאן. כותב המאירי בחיבור התשובה בספר משיב נפש מאמר ב' פרק ב' עמוד 268, מדוע קוראים את פקידת שרה בראש השנה? כי בראש השנה נפקדה שרה רחל וחנה על ידי תפילה, הוא הטעם שמפטירים בפקידת חנה לעורר שהם נפקדו בזה היום בראש השנה, ותכלית תפילתם עם היות כוונתם מעולה ונכבדת כמו שתראה בעניין חנה. אם אתה רוצה לדעת מהי התפילה המעולה, אם אתה רוצה לדעת את התכלית של התפילה, תתבונן בתפילתה של חנה. בתפילתה של חנה מונח העיקר לעבודת ראש השנה.
אומר המאירי, ואף על פי שלא היה חסר לה כלום, כי אמר לבעלה, אני טוב לך מעשרה בנים, מה היה חסר לה? היא רצתה בן שיטול חלק בכבוד שמיים, להעמיד בן עובד השם. זה כל רצונה של חנה. רבותיי, זוהי העבודה בראש השנה. בראש השנה אין בקשות פרטיות. בראש השנה לא מבקשים שום בקשות פרטיות. לכאורה היינו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, אתה חונה לאדם דעת ורפאינו וברך עלינו. שום בקשה. מה מבקשים בראש השנה? מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. מה מבקשים, ריבונו שלם? מבקשים שתמלוך וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. ומה עם פרנסה, ומה עם בריאות, ומה עם נחת, ומה עם אישה, ומה עם ילדים, ומה עם מס הכנסה, מה עם העם, מה עם כל זה? שום דבר לא בראש השנה, רק מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. שום בקשה פרטית. כדי להבין מה כתוב כאן, נאמר יסוד נפלא. בן אדם אחד, ראיתי את זה בספר מתנות חיים על עמו ידים, בן אדם אחד היה לו חנות לממכר חומרי בניין. ברוך השם, הוא היה אדם מאוד טוב לב, מאוד. כל מי שבא אליו קיבל עצה, רצית משהו לבנות, היה מדריך אותך, ככה, תעשה ככה, אל תשאת, לא, תעשה את זה, זה יותר טוב, יותר זול. אנשים אהבו אותו אהבת נפש, הוא פרגן. כל מי שבא לקבל אתו עצה, אומר, בוא, אני אלך איתך לבניין, אני אדריך אותך. מי עושה את זה? אדם שיש לו עסק, הולך להדריך מישהו, אומר, תסתדר לבד, לא תסתדר, תקבי מישהו אחר. היה מאוד טוב לב, כולם אהבו אותו, כולם קנו אצלו, היה מאוד נחמד. בקיצור, הוא עלה לגדולה ועלה ועלה, והרחיב את העסק, הרחיב, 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 עד שנהיה הום סנטר. משהו בן פורת יוסף, ענק, ענק הבנייה. יופי. הוא גידל כמה ילדונים קטנים כאלה, מ-14 שהתחילו ולקחו אותם לעבודות של פינוי השפע, הוא ראה ילדים מוכשרים, אמר, בואו אני אלמד אתכם איך עושים זה, תגדלו, תהיו אתם קבלני טיח, תיקחו קבלני משנה, נימד אותם, הדריך אותם, בעין טובה. יום אחד חיפש המלך, חיפש איזה מושל. הוא פנה לאנשים במדינה, שאלו אותו, מי הדמות הכי אהודה אצלכם בעיר? אמרו לו, תשמע, יש איזה אחד בעל הבית של הום סנטר, הוא הכי אהוד במדינה, כולם אוהבים אותו. טוב לב, עין טובה, מפרגן לכולם. קורא לו המלך, אומר, החלטתי למנות אותך למושל של העיר. אתה תהיה השר מטעם המדינה. אני ממנה אותך. יופי, לקח את המינוי, עכשיו הוא כבר לא עובד בהום סנטר, זה כבר לא מתאים לו. הוא מינה שם הפועלים, הוא כבר יושב בלשכת ראש העיר, כיסא מתנדנד, ברוך השם, מקבל לביקורים, אבל הוא טוב לב. יום אחד בא אליו אחד מהנערים האלה הקטנים, הנערים הקטנים שהוא גידל אותם, נכנס ללשכה שלו, אומר לו, שלום אדוני השר. אומר לו, שלום, מי אתה? אומר, אני זה הבחור. אומר, נזכרתי. אומר, תרשה לי להגיד לך, אומר לו הילד, אני ברוך השם היום כבר לא ילד, איך אתה רואה אותי, זכיתי במכרזים, אני כבר בונה ברוך השם בניינים של 50 קומות, זכיתי במכרזים של המדינה, אני כבר בונה כבישים, נהייתי גדול ברוך השם, הכל בזכותך. תרשה לי, אומר, אני רוצה להכיר לך טובה. אומר, בבקשה, מה אתה רוצה? אני רוצה לבנות לך ארמון. תרשה לי, אומר, לא רוצה לך כלום, אני הכרה טובה, אתה גידלת אותי, הייתי נער השפטות, רוצה לבנות לך ארמון. אומר לו, בבקשה, אני מוכן, אין בעיה. רק דבר אחד הוא אומר לו, את כל הציוד שאתה צריך לארמון, אתה לוקח מהחנות שלי בחינם. קרקע אתה נותן, החומר אתה, אני נותן לך. טוב, כותב מכתב להום סנטר, אומר, רבותיי, זה מגיע, בבקשה, מגיע, נא לתת לו בלי לבדוק כל מה שהוא צריך. איך שהוא מגיע, נותן את המכתב הזה, הוא מגיע עם רשימה, הוא צריך כך וכך בלוקים, כך וכך, רק מנת, כולם רצים, מאמיסים לו, אף אחד, אין חשבונית, הוא אפילו לא חותם. כל הקבלנים מסתכלים ומתראה מה זה, הוא מוציא סחורה, לא חותמים, לא בודקים, לא משלם, לא מנגה ויזה, כלום לא. מאמיסים הכל וכולם עוצרים את כל התנועה, שהוא לא יחכה. מה זה, איזה פרוטקציה? המושל הזה הוא לא בסדר. המושל הזה שידר פרוטקציה למישהו. הוא הפסיק לנהוג, הוא נהיה גדול פתאום. אחרי שנה התברר שאותו בחור בונה למושל ארמון. אז כולם אמרו, עכשיו אנחנו מבינים. למה מוציא בלי לחתום? הכל זה לצורכי הארמון שלו. אומר הספר מתנות חיים, אדם מגיע בראש השונה, יש לו אפשרות להיות שותף בבניין הארמון של הקדוש ברוך הוא.
בראש השנה אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. מי שהקדוש ברוך הוא בונה הוא מלך, הוא צריך ארמון. הארמון זה העולם הזה, זה הארמון שלו. המשפט הראשון שאמר אדם הראשון, מה רבו מעשיך השם, זה הארמון. אומר האדם, תשמע ריבונו של עולם, אני רוצה לבנות לך ארמון. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? תבנה, כל החומרים שאתה צריך ממני. כל מה שאתה צריך לבנות את הארמון, הכל ממני. שואלים כל המפרשים, אז למה לא מבקשים בקשות פרטיות בראש השנה? מה אתה צריך לבקש בקשות פרטיות? אם הוא ייקח אותך לבנות את הארמון, הוא ייתן לך הכל מהמפעל שלו, לא תצטרך כלום. תקבל פרנסה, תקבל בריאות, תקבל כל מה שאתה צריך, כי אם לא יהיה לך, לא תוכל לבנות את הארמון. כל מה שאתה צריך לבקש בראש השנה, שיהיה לך את הזכות להשתתף בבניית הארמון. שייתן לך את האפשרות להשתתף בבניית הארמון. זה ראש השנה. אתה לא צריך לבקש שום בקשה פרטית. על פי זה נוכל בסייעתא דשמיא להבין את המלבים. אומר המלבים, דוד המלך יש לו בקשה אחת. מה הוא מבקש? אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש. זהו? איפה פרנסה, איפה אישה, איפה ילדים, איפה בריאות? אחת שאלתי? אחת שאלתי? אומר המלבים, כן, יש לי בקשה אחת, אחת שאלתי אותה אבקש, זה בעבר וזה בעתיד, אני לא עומד לשנות את הבקשה. איפה פרנסה? ריבונו של עולם, יש לי בקשה אחת, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש. אומר המלבים, אבל אם יהיה חסר לי פרנסה, אני לא יוכל לשבת בבית השם. אם יהיה חסר לי בריאות, אני לא יוכל לשבת בבית השם. בבקשה של אחת שאלתי מונחת כל הבקשות. אם הקדוש ברוך הוא יענה לבקשה שלך שתשב בבית השם כל ימי חייך, לא יחסר לך כלום, הכל יהיה לך. אם ככה נוכל להבין מה אנחנו מבקשים כבר מתחילת ראש חודש אלול. מבקשים מהקדוש ברוך הוא את העבודה שיש לנו בחודש אלול, לבקש מהקדוש ברוך הוא. אחת שאלתי, שהבקשה שלנו תהיה דבר אחד, לדבוק בקדוש ברוך הוא. על פי זה נוכל להבין גמרא במסכת ראש השנה. אומרת הגמרא, הביאו לי עומר בפסח כדי שאברך לכם את התבואה. הביאו לי שתי הלחם בעצרת כדי שאברך לכם את הפירות. הביאו לפניי מים בחג כדי שאברך לכם גשמי שנה. ואמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות. למה? כדי שתמליכוני עליכם. כל דבר יש פרס. תביאו מים, אני אברך לכם את הגשם. תביאו פירות, אני אברך פירות. תביאו תבואה, אברך לכם תבואה. תגידו מלכויות ושופרות, אז מה אני אתן לכם? תמליכוני עליכם, איפה הפרס? זה הפרס. אם הוא המלך ואתה עובד בארמון, תקבל הכל. אם הוא יהיה המלך, אתה מבקש מלואי חלקול או אלום כולוי, והוא ייקח אותך לארמון. אם אתה תהיה בארמון, תקבל הכל. לא צריכים בקשות פרטיות בראש השנה. צריכים בקשה אחת, תמלוך עלינו ותיקח אותנו כנתינים. קח אותנו לעובדי הארמון. מבקשים בראש השונה כותבינו בספר החיים. למה? למענך אלוקים חיים. כדי שאני אוכל להשתתף בבניית הארמון שלך. הארמון שלך הוא העולם, תן לי לשרת אותך. אם אני אשרת אותך, לא יחסר לי כלום, אני אהיה תחת המלוכה של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, זהו ראש השונה. ממילא נוכל בעזרת השם להבין פסוק. הפסוק הזה אנחנו אומרים אותו כל מוצאי שבת. אומרים אותו ומרצים הביתה, לא מבינים מה אומרים בכלל. אומר דוד המלך, כי בי חשק. אם אתה חושק בי, אבל לא מילים, כי בי חשק ואפלתהו אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ועיניו אנוכי עמו בצרה, אחלצהו ואחבדהו, אורך ימים אסביהו והרהו בשועתי. אתה מבקש חיים? תקבל. תוכיח לי כי בי חשק, שאתה חושק בי באמת. ראש השנה זה נקודת מבחן, כמה אתה חושק בקדוש ברוך הוא. האם שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא תמלוך, אתה מתכוון ברצינות או לא?
הרב יעקב מוצפי זכר צדיק לברכה עמד בתפילת מנחה יום ב' בראש השנה בפני קהל עצום ונתן דרשה. הוא אמר, רבותיי, אנחנו כבר יומיים צועקים לקדוש ברוך הוא שימלוך עלינו ושיביא את המשיח. תקע בשופר גודל לחירוסנו, למה הוא לא בא? אמר להם הרב מוצפי, ישנו פסוק בספר שמואל, מדוע לא בא בן ישי גם תמול גם היום אל הלחם? היום זה ראש השנה, אומר להם הרב מוצפי, כך אומר הסוהר, מדוע לא בא בן ישי גם אתמול התפללנו, גם היום התפללנו? התשובה היא אל הלחם. אמרנו, ריבונו של עולם, תמלוך עלינו, תביא משיח. אנחנו לא רוצים את המשיח כי אנחנו רוצים משיח. אנחנו רוצים משיח כי אמרו לנו, כשיבוא משיח, יהיה דירות להשכרה. לא צריכים לקנות דירות. נקבל שוברים ונקבל דירות. חינם. אתה לא מתכוון שאתה רוצה שיבוא משיח, כי המשיח יביא את העולם לתיקונו, ויעתו יוכל לעובדך. אתה רוצה משיח כי לך יהיה טוב. אתה מבקש על הלחם, אתה אומר וכן פחדך, אבל אתה מתכוון שהקדוש ברוך הוא תפחיד את כולם כדי שהמצב שלי יהיה יותר טוב. אתה לא מתכוון לזה שהקדוש ברוך הוא יהיה יותר טוב. ראש השנה אין בקשות פרטיות. רבותיי, אני רוצה בעזר השם לסיים במשל נפלא ששמעתי מהגאון רב ראובן קרלינשטיין, שיהיה בריא. קדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה לרובן אליצור בן בריין ובסיון. ישלח לו רפואה לרמה חברה ושסה גידה. לפני כמה שנים הוא סיפר לי סיפור. הוא סיפר לי שהוא שמע מיהודי ששמע מרב שבתא יודלביץ'. דרך אגב, בספר דרשות המגיד זה כתוב קצת אחרת, אבל אני אומר כפי ששמעתי ממנו. הוא מספר על יהודי ירושלמי לפני 40 שנה, עוד לא היה יש ואין ורמי לוי ו... לקוסמוס ולוקוס וכל מה שיש. היה שוק אחד, מחנה יהודה. לגנצר מחנה יהודה, ירושלים חייתה על מחנה יהודה. יהודי אחד מהשעורים, אשתו אומרת לו, בבקשה רשימה, לך תביא בנדורה, לך תביא לפלפון, תביא תפוח אדמה, רוביה, סילקה, קרטי, רימונים, תהנים. רשימה, מכינה לו, שמה לו 250 שקל, אומרת לו, זלמן, לך לחיים טובים או לשלום, הנה הכרטישייה, אתה יכול לנסוע. הוא נוסע לשוק, לוקח איתו עגלה עם שני גלגלים ועוד שני סלים מבת, כמו שפעם היה. 250 שקל שם בכיס, כרטיסייה, מלביש הכובע, יוצאים לשוק. אומר תפילה סדרך, עד שיחזור בטח 4-5 שעות, יש גם ממייה. בקיצור, איכשהו מגיע, יורד מהאוטובוס, רואה מסעית ענקית, מה זה? שני מסעיות מחוברות, למעלה עומד בן אדם, צועק, הכל בזול, הכל בזול. מבצע לראש השנה, רבותיי, שקלים, שקדים בחמישה שקדים, בעשרה שקלים קילו. שקדים בעשרה שקלים. אומר הירושלמי, תור, 50 איש ממתינים. רבים, אני קודם, אני... כולם עומדים בתור. הוא אומר, תשמע, 10 שקלים קילו? באמת, אפילו רמי לוי לא עשה את זה. מחיר כזה לא הצליחו. מה? בשוק הכי זול, 50 שקל קילו. 10 שקל קילו? דבר כזה עוד לא היה בהיסטוריה. כולם עומדים בתור, גם הוא עומד בתור. עומד, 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 3/4 שעה, מגיע התור שלו, אומר, נו, מה אתה רוצה? תשים 5 קילו, שם 5. עוד 5 בשביל השוויגר, שם. עוד 5 בשביל גיסתי, שם. עוד 5 לילדים ועוד 5 קילו לפסח. 25 קילו, יופי, 250 שקל, מוציא לו, בבקשה. תודה רבה, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. תרווח ותסעדו, הוא אומר לו, תהיה בריא, יופי. חוזר הביתה. אשתו שואל, זלמן, כל כך מהר חזרת, מה קרה? הוא אומר, אל תשאלי, ברוך השם, איזה מבצע היה היום בשוק בן פורת יוסף. אחד לפני ראש השנה נתקע עם סטוק של שקדים. אם היה הולך עם תמרים, היה יותר טוב. אסור לאכול שקדים בראש השנה, שקד זה דומה לאגוז, אגוז גימטריה ח', וחטרס ודאי גימטריה ח'. בקיצור, תשמעו, אומר, ראיתי מבצע 10 שקל קילו, קניתי 5 קילו הביתה, וחמש קילו לאמא שלך שתהיה בריאה לאוכל מפעמים ושנים, וחמש קילו לאחותי, וחמש קילו לפסח. קשרתי את זה ב4 ניילונים, נתלה את זה איפה שקנינו כבר תשום במרפסת, נתלה גם תשקדים, אל תדאג, יהיה בסדר. עוד 5 קילו, זה נאכל עכשיו. נו, אחרי שהוא בא כבר שותה סודה, ונרגע, אומר, בואו נקצה קצת שקדים, נעשה ברכה, ברוך השם. פותח את השקית של השקדים, מעשר,
ואומר לעשר מתיישב, פותח שקד ראשון, אוויר, כלום, שקד שני, אוויר, שלישי, אוויר. הוא אומר, מה זה? אולי מלמטה זה יותר טוב. מכניס בתוך החמש קילו למטה, מוציא שתיים, פותח אותה, או, ברוך השם, שם יש שקד, אבל כדי לראות אותו צריכים לופו של יהלומנים. כזה שקדון קטן יש שם, לא ראוי לברכה אפילו. מכניס את היד, מוציא עוד אחד, טק, ריק. הוא אומר, זה מזל נס השקית הזאת. נביא את השקית של פסח. מוציא את השקית הזאת, פותח, שדוף, שני, שדוף, שלישי, מכניס את היד בפנים, הכל ריק. נוכל, נוכל עבריין, שקרן, עבד עליי ככה. 200, אומר, 25 קילו קליפות. דחף לי הבחור הזה, אורז את הכל בחזרה, לוקח כרטיסייה, 250 שקל, לוקח עכשיו עת כדי לרשום את הפרטים של הנוכל הזה, ועכשיו הוא חוזר לשוק, מה זה עצבני? עולה לאוטובוס, הוא אומר לנהר, מהר מהר, שהוא לא יברח הנוכל הזה. ישיר אותי עם 25 קילו קליפות, כאילו שיש הפגנה מחר בקרטה. מה אני אעשה עם הקליפות האלה? בקיצור, תסע מהר, הוא אומר לו. הרמזור אומר, תיזהר, יש אדום. אומר, עזוב אותך מאדום, תסע מהר, הוא יברח, הלך 250 שקל. הוא מגיע, הוא רואה מרחוק, הוא עוד צועק, הכל בזול, הכל בזול. אומר, אתה לא צריך למהר, אתה יכול כבר להעיד, ראיתי אותו. יורד מהעגלה, יורד מהאוטובוס, יש לו עגלה עם שקיות. או, הוא ניגש, עומדים כבר בתור 50 איש. 50 איש, הוא כבר חוצה את הכביש, הוא כבר צועק לו מרחוק. שקרן! מנובל, רמאי, נוחל. הוא עובר ככה את הכביש, כולם מסתכלים, מה קרה, מי נגד מי? והוא נגרר עם העגלה, והוא צועק, הכל בזול, הכל בזול. והוא צועק לו מלמעלה, נוחל. הוא רואה מלמטה איזה יהודי מבוגר, עצבני, כולו מזיע, חשב יחטוף לו דום לב פה על המשאית. שואל אותו, מה קרה, אדוני? תגיד לי, אתה יודע מה מחרת לי? הוא אומר, מה, השקדים? השקדים, הוא אומר, בוא למטה, בוא, שקרן אחד, בוא. והוא יורד מהמסעית, יהודי מבוגר. הוא אומר, בוא תראה, טק, יש בפנים משהו. אומר, לא, טק, הוא אומר, הנה עוד אחד, אין כלום, טק, אין עוד, שקרן, תראה מה עשית. אומר, אדוני, מה אתה צועק לי, שקרן, מה נוכל, מה? תגיד לי, מה, עשיתי לך משהו. בוא תירגע, תשתה סודה ונדבר כחברים. תגיד לי, כמה עולה קילו שקדים בשוק? אומר לו, 50 שקל הכי זול. יופי. כשאתה פותח את השקד, יש לך בתוכו שקד וקליפה. כמה זה באחוזים? 50% קליפה, 50% פרי. מ-50 שקל קילו, כמה עולה קליפות? 25 שקל. אני מכרתי לך בכמה? 10. אז אני לא בסדר? חצי מהמחיר של הקליפות בשוק. רבותיי, זה הסיפור שסיפר רב שבתאי יודלביץ, סיפור מצחיק מאוד, אבל בואו נראה שאנחנו במרכז הקומדיה. אומר רב שבתאי יודלביץ, בן אדם בא בראש השנה ומבקש מהקדוש ברוך הוא קליפות, תן לי בקשה בריאות, תן לי פרנסה, תן לי ילדים, תן לי זה ותן לי ותן לי, איך אומר הצוהר, ככלבים הצועקים, הב הב, תן לי ותן לי ותן לי. אומר הזוהר הקדוש, בשביל מה אתה מבקש קליפות? תבקש פרי. פרי זה תורה ומצוות, אומרים חז"ל. זה הפירות. אם תבקש מהקדוש ברוך הוא פירות, על הפרי צריכים להגן, מוכרחים לתת קליפה, כדי שהפרי יגן על עצמו. אז אם תבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה רוחנית, שיקח אותך לארמון, הוא ייתן לך כל מה שיחסר לך, שום דבר לא יחסר לך. תקבל בריאות ופרנסה ואישה וילדים, כל טוב סלע. אבל כל הבקשה צריכה להיות מלוך על כל העולם כולו. ריבונו של עולם, למענך, קח אותי לעבוד אצלך. קח אותי לבנות את הארמון שלך. קח אותי שיהיה לי חלק בכבוד שמיים. כי להשם משלתי הוא. לקחת אותנו ולהשאיל אותנו לקדוש ברוך הוא, להיות מאלה שבונים את הארמון. זוהי העבודה של ראש השונה. ממילא נבין, אומר דוד המלך, פנה השם אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. שתי תפילות יש, ריבונו של עולם, אל תבזה אותם.
שבן אדם בא ומבקש ממך, מלוך על כל העולם כולו, קבל את התפילה הזאת. אם הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה הזאת, ויקח אותנו כעבדים שבונים לו את הארמון, כאלה שהוא בחר בהם להיות שותפים בבניית הארמון בשנת תשע"ע, לא יחסר לנו שום דבר, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו הכל ובשפע. אם ככה, בעזרת השם, הבנו שהבטרתה של חנה, מה שחנה מבקשת, אומר לנו הרי"ת, אומר לנו המאירי, כל האבוידו של ראש השונה מונח בהבטרה הזו, היא שלטיעו לשם, בוא נשאיל את עצמנו לקדוש ברוך הוא, נבטיח לו שנקדש את שמו יתברך, נבטיח לו שנמליך אותו, נבטיח לו שאם ייתן לנו את היכולות, נבנה לו את הארמון לקראת השנה החדשה. אנחנו מסיימים שנה בסייעתא דשמיא. כתוב במפורשים שאדם לא יכול לבוא ולבקש בקשה אם הוא לא הודה על מה שהוא עבר בשנה קודמת. אז הודעה פרטית, כל אחד ואחד יושב עם עצמו ועושה חשבון נפש ומותן הודעה, אבל יש כאן הודעה לציבור. בתוך רבי מעללנו, ברוך השם זכינו עוד שנה למסור שיעורי תורה, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, על כך אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, שזכינו לשבת בצוותא שנה שלמה, בשיעורים בפרשת השבוע, בפרקי אבות, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא הלאה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את היכולת והכוח לעבוד אותו, ולהיות משרתי ארמונו, וייתן לנו את היכולת לקיים אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שיבתי בבית השם, שנזכה להיות מאלה שיושבים בבית השם, מאלה שרואים פני המלך, אספונך הוא השם אבקש, מבקש דוד המלך. אם הקדוש ברוך הוא יאיר לנו פנים, הכל יש לנו, כי באור פונך הוא נוסעת לנו השם אלוהיקנו, תוי רצחיים ואב הסחסד, אספונך הוא, את הפנים אנחנו רוצים. נודה לקדוש ברוך הוא על העובר, ונבקש אל הקדוש ברוך הוא לעתיד. בקשה אחת יש לנו לריבונו של עולם. יש תפילה שאומרים אותה בני עדות אשכנז בתשליך. התפילה הזאת, תמיד כשאומרים אותה, זו תפילה מרגשת מאוד. והתמלא הקדוש ברוך הוא רחמים על כל אחינו בישראל, הנפוצים בארבע כנפי סוהרת, יושבי ארץ ישראל ויושבי העיר הזאת, הקהל הקדוש הזה, ותצילנו מרעה ומרעב וממצור ומשבי וביזה ומכל חטא, ותשלח רפואה שלמה לכל חוי לישראל, והבריאים מעמך ישראל תת מתבריאוסום, שלא יכלו, ותצילנו מכל נזק צער ומסטין ורוח רו ודקדוקי הניוס ומכל מיני פורניוס המתרקשוס באוילום, ותבכוית בזרע של כיומה לכל חסוכי בונים, ולא ירע שום צער ונזק לא ליולדות ולא לילדיהם, ותגדלם לתורה ולמצוות בחיי אביהם ואימום. איזו בקשה נוראה זאת. אנחנו מסיימים את תפילת המוסף בקטע הזה, כי בי ירמו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. נבקש מהקדוש ברוך הוא, לחיים טובים תכתבנו אלוקים חיים, כותבנו בספר החיים, ככתוב ואתם הדבקים והשם אלוהיכם חיים כולכם היום, שניכתב וניחתם כולנו לשנה טובה ומתוקה בספרון של צדיקים גמורים, לשנת גאולה וישועה במהרה בימינו אמן.